אז שלום, קוראים לי רותם עומרי. אני קיבוצניקית בעבר וגם בהווה, ועברתי בכל העולם באמצע. יש לי 3 ילדים וגבר שאני מאוד אוהבת, ויש לנו גם כלב וחתולה. אני מאמינה מאוד בכוח של אומנות לרפא ולעזור לאנשים להגיע למקומות שאליהם הם רוצים להגיע, מבחינת המודעות והכוונה שלהם, ומבחינת באמת יכולת של ממש להתגבר על חסמים ועל קשיים למיניהם, אם זה חרדות או טראומות, כמו שכולנו חווים במיוחד בימים אלה. וגם יותר מהנורמטיבי, גם ממש התמודדות עם קשיים נפשיים. התרפיה באומנות, שזה המקצוע שלי, זה בעצם הדרך להשתמש באומנות ככלי שהוא כלי טיפולי. זאת אומרת, למצוא את הדרך שבה אומנות יכולה להיות כמו שפה, או שהיא כמו מעלה דברים שאנחנו בדרך כלל לא יודעים אפילו שהם שם, ופתאום דרך האומנות יש להם נוכחות, יש להם מקום, ואפשר להבין אותם יותר, להיות איתם יותר בקשר. היא יכולה לתת לנו דרכים לוויסות, אם אנחנו לא מאוזנים, לעזור לנו להיות מאוזנים יותר. האומנות היא דבר מאוד מאוד רחב. אני עובדת בעיקר עם אומנות פלסטית, זאת אומרת עם חומרים, אם זה עבודה בחיימר, או אם זה תפירה, או רקמה, או אם זה ציור בכל סוגי הצבעים. אבל אפשר גם בכל סוגי האומנויות להגיע למקומות האלה, אם זה בעזרת המוזיקה, אם זה בעזרת דרמה, משחק, או כל מיני, ביבליותרפיה, זאת אומרת, גם שימוש במילים כאומנות. וכל דרך כזאת היא דרך שבאמת מאוד תומכת בנו, בתוך תהליכי מודעות וצמיחה והתפתחות אישית שלנו. יותר קל באמת יחד עם מישהו שמלווה ותומך בתהליך ונותן באמת מתווה דרך שיכולה לתמוך בתהליך האישי של אדם. מתאים באמת לכל הגילאים, גם גילאים מאוד צעירים שעוד אין להם בכלל את המילים, וגם גילאים מבוגרים שבהם המילים הן לא תמיד נגישות, ולפעמים הן בתת המודע, וזה מקל על לשלוף אותם ולהבין יותר את עצמנו בתוך התהליך. כמובן גם דרך נוער, שהרבה פעמים נמצאים בנקודות האלה בחיים שהם לא יודעים בדיוק איך לאסוף את עצמם, או מה קורה להם בכלל, ואז גם האומנות יכולה להיות כלי של הבנה, כלי של להבין יותר מה קורה לי, איפה אני נמצא, איפה אני נמצאת, מה הייתי רוצה, לאן הייתי רוצה להגיע. גם לשם אפשר להיעזר באומנות. זה פשוט באמת כלי קסום ונפלא שהוא קיים והוא שייך לכולנו, גם למי שלא חושב שיש לו כישרון, גם למי שנדמה לה שהיא לא יכולה להפיק מעצמה שום דבר. בעזרת הכלי הזה של אומנות, שהוא מלווה עם תרפיה באומנות, בעצם אפשר להפיק הרבה, אפשר להגיע גם למקומות להפתיע את עצמנו בתוך זה. אז באמת אני רוצה ככה להזמין את כולכם, כל מי שצופה, לנסות, להעיז, אפילו בשביל עצמכם, אפילו רק לשרבט, כי גם אם אתם רק משרבטים רגע, זה כבר יכול לעשות משהו טוב לעצמכם. מתוך השרבוט לפעמים כבר מגיעות התובנות. מה הכוונה שרבוט? אפשר פשוט לקחת דף ולעשות בו איזשהו קו, ומעליו עוד איזשהו קו שפוגש את הקו הראשון בנקודה אחת או יותר, יכול להיות 2 נקודות או 3. אחר כך להוסיף עין, איפה שאתם רוצים, איפה שתבחרו, ולהסתכל רגע איזו דמות נוצרה שם, ולהוסיף לשם את הצבעים, ולהוסיף את הרקע, ואולי גם להחליט איך אני אקרא לדמות הזאת, ואולי גם להחליט על איזה קורות חיים של הדמות. וככה דווקא מתוך הדיאלוג עם דמות שכאילו יצאה ממני, אני נחשפת לעוד חלקים בי, ויכולה ככה עוד קצת להכיר את עצמי. השיטה הזאת זו שיטה שהיא נקראת דודלינג. התחיל אותה ויניקוט בעבר הרחוק, וממשיכה אותה היום מיכל לוי, שהיא חברה שלי, שהיא פיתחה את השיטה הזו שהיא תהיה כל כך נגישה כמו שהצגתי לכם אותה כרגע.
מזמינה אתכם להתנסות גם בזה וגם בכלל, בצבעים, בחמר, בכל מה שתרצו. ומקווה שזה יעבוד בשבילכם ושתבינו על מה אני מדברת. תודה רבה.